היי, שלום. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, אני עם ליאור שמש מוויקס, נדב צלר בטק טוניק. היום אני לבד, בדרך כלל אנחנו שניים, כי השותף שלי, שבדרך כלל איתי, חולה, ואני מאוד מאוד לא רציתי להזיז את מה שקבענו. אבל האמת היא שהייתי אולי מתחיל באיזשהו דז'ה וו, שמעניין אותי אם אתה זוכר, ליאור. מהמם, אני חושב שזה היה לפני 10 או 11 שנה, אני אקח אותך הרבה אחורה. אולי רבעון שני או שלישי שלכם בתור חברה ציבורית. מפגש בנק הפועלים, אם אני זוכר נכון, זה היה פועלים ולא לאומי. מהמם. שבועיים, 3 מראש הולכים, בסוף יש את המפגש, מגיעים, וזה אני ואתה. אני חושב שזה הקדנציה, באמת אולי הרבעון הראשון שלך בתור חברה ציבורית, אז אמרתי, נסגור את המעגל ונסתדר עוד פעם להיות... כן, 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 אני זוכר את זה. אתה זוכר את זה? אני אפילו אתה אני זוכר את זה? אפילו זוכר את זה, זה כן. היה שבועיים לדעתי, אם אני זוכר נכון, וואי, כמה אני זקן. דוח של דויטשה בנק לגבי המטריקות של ה-LTV, כן. זה בכלל דז'ה וו לגבי המצב הנוכחי. ורק אני הגעתי לשם, ואז שאלתי בבנק הפועלים גם כן, תשמע, רק אתה הגעת, ליאור פה, אתם רוצים? אמרנו, טוב, תשמע, נשב שעה, ובואו נראה מה אפשר ללמוד מזה. אז תודה רבה על הזמן, ואני מקווה שאנחנו נצליח לסגור את הפינה מאז. אז אם באמת אנחנו ככה, אתה יודע, אני מסתכל על זה, אתם המון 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 שנים, במיוחד אתה מעורב בחברה ציבורית, שיצאו ממנה הרבה מאוד חברות גם אחרות מהמם. בישראל. אני חושב שהחידוש הכי משמעותי אולי של אני חושב אפילו מספר אחד בישראל. מספר אחת בישראל. מספר אחד בישראל. וואו, אוקיי. וזה ממש היה חלק מהפילוסופיה שלכם, נכון? כלומר, נכון, נכון. הסתכלתם, אנחנו לא מוכרים, מהמם. דאז אנחנו מסתכלים על זה, רוצים כן. שאקוסיסטם. למה? כי אחד, אני חושב האקוסיסטם המקומי מאוד חשוב לנו. אנחנו מאוד מאוד אוהבים את מה שאנחנו עושים. אה, אתה יודע, היו לנו הרבה מאוד הזדמנויות, ואני אפילו זוכר גם בעבר, ומשקיעים שואלים, רגע, למה אתם לא מעבירים לארצות הברית, ולמה אתם בארץ? כי אנחנו אוהבים את המקום הזה שנקרא ישראל. אנחנו מאוד אוהבים לעזור לתעשייה. אני חושב שאפילו, אתה יודע, אם יש עובדים, לדוגמה, שפיתחו משהו מעניין, אפילו התחילו אותו קצת בתוך החברה, ואחר כך אמרו, אוקיי, אנחנו רוצים עכשיו להקים סטארט-אפ ולעשות ולצאת החוצה וזה, אנחנו בכיף אפילו משקיעים בהם. מעודדים את זה. מעודדים את זה, אפילו משקיעים בהם, אם זה משקיעים בהם ברמה האישית, או אם זה דרך החברה, יש לנו Wix Ventures, למי שלא יודע, ואז אנחנו מאוד מעודדים, אנחנו משקיעים בסטארט-אפים ומעודדים את זה. אז כן, אנחנו מאוד אוהבים את התעשייה, אנחנו מאוד אוהבים את המדינה, זה המקום שלנו. אתה מרגיש שגם היום לצורך העניין, הפוש הזה שנתתם לפני, אני חושב, עשור וחצי, או עשור פלוס, בוא נגיד את זה ככה, מהמם. לחברות ישראליות לא להימכר, אתה חושב שזה הדביק את כל שאר החברות אולי שיצאו פה אחר כך? תראה, אני זוכר אז בזמנו, כשאנחנו הנפקנו, זו הייתה החברה הראשונה שהנפיקה אחרי תקופה מאוד מאוד ארוכה. זו הייתה תקופת יובש. כמה זמן הייתם פרטיים לפני? אה, מספר שנים, אני שנים. חושב איזה 6-7 שנים. אה, והנפקנו אחרי תקופה מאוד מאוד ארוכה שחברות ישראליות לא הנפיקו. אה, וכן, עשינו את זה, אני חושב, לאחר שגם בעבר היו הרבה מאוד הוצאות. היו הצעות לקנות את החברה, היו הצעות לקנות אותנו, אבל זה, אתה יודע, זה פחות עניין, רצינו לעשות משהו שהוא מאוד משמעותי. ואנחנו עדיין. אגב, כל אותה הנהלה שהייתה בעבר עדיין ממשיכה, ואנחנו עדיין רוצים לעשות משהו מאוד משמעותי, ואנחנו כן רואים את עצמנו גם ממשיכים וגדלים, אפילו לשווים הרבה יותר משמעותיים. אתה יודע, זה כיף. העשייה. העשייה, בהחלט. הרבה סייקלים עברו מאז, כלומר, מה שהתחיל בתור Web Builder, התפתח להיות אתר הרבה יותר כן. אוטומטי, הערוץ המסורתי שלכם, של להיות מול לקוחות ישירים, הפכתם גם ל-B2B, ועכשיו באופן טבעי, גם מהמם. עם כל השינויים שקורים, אתם, אני חושב, אולי אימצתם מאוד מהר את השינויים האלה, כלומר, נסתכל רגע על חברות, בדרך כלל, אולי לוקחות יותר משנה זהירות, אתם זיהיתם שה-AI קורה, מהמם. הבנתם, תשמע, זה יכול להיות הזדמנות או איום, כל אחד יכול להסתכל על זה אחרת, ונקטתם עמדה. נכון, נכון. מה מוביל בזה, ואם אתה מסתכל על זה, בכובע של חברה ציבורית, כלומר, לא רק חברה ציבורית, אלא עסק קיים שרץ מעל עשור, עם 2 מיליארד דולר בהכנסות, כאילו, יש לו הרבה מה לאבד. היכולת גמישות הזאת היא להגיב קצת כמו סטארט-אפ באיזשהו מקום. מאיפה זה בא?
זו נקודה, אני חושב, מאוד מאוד מעניינת, שגם מאוד מאוד מייחדת אותנו. אתה יודע, אני רק מזכיר לך, כי אתה גם עוקב אחרי החברה תקופה מאוד ארוכה. היינו בין הראשונים שבכלל הוציאו מוצר שמבוסס על AI, והוא נקרא ADI. ADI. אה, 2017, 18? כן, כן, ב-2017, שהוא היה מוצר מהפכני, הוא מאפשר לך בעצם לבנות אתר בלחיצת כפתור, עם דיזיין, שבעצם המחשב עושה באופן אוטומטי. עכשיו, זה מדהים. כמובן, אז זה התבסס על מודלים קצת שונים, זה לא אותו דבר, היום אנחנו נדבר על זה קצת, אבל היום הטכנולוגיה מאפשרת לעשות הרבה יותר. זה נובע אני חושב שמתוך מקום שבראש ובראשונה אנחנו חברת טכנולוגיה. השיווק הוא מתחיל קודם כל כשיש מוצר. אז קודם כל עושים מוצר, והמוצר צריך להיות טוב, ואז בעצם השיווק והמכונה מתחילה לעבוד. אז אנחנו בראש ובראשונה חברת טכנולוגיה, ו... ואנחנו מאוד מחוברים, אנחנו מאוד מחוברים לעשייה, אנחנו מאוד מחוברים בעצם לחידושים. קח לדוגמת הנושא של ה-AI, שמדובר בו רבות, מי שמוביל אותו בחברה זה אבישי. הוא גם מאוד ווקאלי בזה. הוא מאוד ווקאלי בזה, הוא מאוד ווקאלי בזה, הוא מאוד מבין את זה, הוא מאוד passion על הסיפור הזה. הוא מכיר את זה בצורה מטורפת, מכיר את כל המודלים, כל מודל חדש שקיים, אפילו המודלים הסינים האחרונים, כל מודל חדש שקיים, הוא עובד עליו, מנסה אותו, הוא בודק אותו, ואנחנו גם בנויים בחברה בצורה שמעודדת את זה, אנחנו בנויים בצורה של companies, כלומר זה לא יש מנכ"ל אחד, כמובן יש מנכ"ל אחד, אבל שמנהל את הכל, או סמנכ"ל פיתוח אחד שבעצם מנהל את הכל, אנחנו בנויים בצורה של, אנחנו קוראים לזה companies, זה לא בעצם חברות נפרדות, אבל ארגונית יש להם את הפיתוח שלהם, יש להם את הפרודקט שלהם, יש להם את הצוות של האנליסטים שלהם, ויש פונקציות מרכזיות שאנחנו קוראים להן גילדה, כמו פייננס. אגב, אפילו הפייננס יש כמה פונקציות שהן מפוזרות, אבל יש שיווק ויש פייננס ויש פונקציות כאלה שהן בעצם מרכזיות, או נקרא לזה גילדות, סוג של גילדות. אבל רוב הפונקציות המקצועיות הן בעצם מחולקות על פני מספר לא קטן של חברות כאלה, של ארגונים קטנים כאלה, שלכל אחד בעצם יש מנהל. זה מאפשר innovation ברמה מטורפת, זה מאפשר לאנשים לבוא לידי ביטוי, וזה מאפשר בעצם להביא גם טלנטים. אז אנחנו מאוד מאוד מעודדים את זה, אנחנו מאוד מאוד מעודדים את העשייה, אנחנו מאוד מאוד מחוברים לטכנולוגיה, אנחנו גם מיישמים הרבה מאוד דברים, אגב, שעדיין אפילו לא יצאו, אבל טכנולוגיות עתידיות שאנחנו כל פעם מנסים אותם, וזה מאוד קרוב אלינו. אז אם אני מבין נכון, זה קצת כאילו יש אינקובטור של חדשנות, הרבה אינקובטורים קטנים של חדשנות, וההנהלה למעלה עושה אפילו מעין אלוקציה כזאת בין הדברים שנראים לי יותר נכונים, שמגיעים לפרודוקט מרקט פיט. בהחלט. אנחנו, אחת לתקופה אנחנו יושבים בעצם כהנהלה, ואנחנו קובעים priorities. כאשר אנחנו קובעים top priorities, ו-priorities עיקריים, priorities משנה, ולפי זה בעצם החברה מתפקדת. זה לא אומר, אגב, שאם אין איזשהו מוצר, תקרא לזה עתידי, וכל מיני חדשנות בעצם שעדיין מתבצעת בכל הארגונים האלה, אבל אנחנו כן קובעים בעצם כהנהלה, מה הכיוון? אנחנו רוצים לעבוד על ספיד, אנחנו רוצים לעבוד על ולוסיטי, אנחנו רוצים לעבוד על עיצוב, אנחנו רוצים לעבוד על מוצרים חדשים, ואז אנחנו קובעים בעצם את הדרך, מה הדרך, ובעצם לפי זה החברה מתנהלת. אז נניח ניקח את בייס 44. זה בא ממחשבה שלכם או הבנה שלכם, תשמעו, אנחנו נצטרך להיכנס, בין אם זה לפתח פרודוקט מרקט פיט פנימי, בין אם זה לרכוש, אבל לשם אנחנו צריכים ללכת מהר? בייס 44 זה בעצם היה שילוב של שני דברים. אחד, קודם כל, פיתחנו מוצר, יש לנו וייב קודינג בתוך החברה. הוא לא יצא עכשיו החוצה? לא, מעבר לזה, יש וייב קודינג, נכון, יש וייב קודינג מה שבעצם יצא החוצה, אבל הוא יצא החוצה כי זה לא אותו שוק שלנו. אנחנו נדבר על זה קצת, אבל בעצם כשאני מדבר על שוק, אז אני מסתכל בעצם על מה שאנחנו קוראים לזה audiences. בעצם מי הלקוחות. אז אנחנו כן בעצם פיתחנו ומפתחים בעצם מוצר של וייב קודינג עבור אתרים. בייס 44 בעצם נותן אפשרות לעשות וייב קודינג לאפליקציות. כלומר, אם אנחנו נחשוב על איזשהו מעגל מאוד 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 גדול, בסדר?
שזה שוק ענק, של כל האפליקציות שאתה רק יכול לחשוב עליהן בעולם, שזה לא שוק הליבה של וויקס. שהוא לא שוק הליבה של וויקס, אבל הוא מאוד מזכיר אותו. האתרים זה בעצם חלק מתוך השוק הזה, בסדר? אמ, כי אתר בסופו של דבר זה גם מערכת בעצם שיושבת, ואתה גם יכול לבנות אותה, אנחנו גם נדבר על ההבדלים, אבל אפליקציות זה משהו שהוא הרבה הרבה יותר רחב. במה זה דומה? מה שקסם לנו בנושא של בייס, בעצם אם אנחנו נלך אחורה, ואתה הזכרת בעצם את התקופה הראשונה, בעצם כשוויקס קמה, אז אנחנו הנגשנו בעצם את האינטרנט לאנשים, נכון? אנחנו באופן מאוד אינטואיטיבי. באופן מאוד אינטואיטיבי, בעצם שאנשים כמוני שאין להם שמץ של מושג בפיתוח, ואין לי שמץ של מושג בעיצוב, יכולתי לעשות אתר לבד. drag and drop המפורסם, והיכולת בעצם להזיז דברים בתוך הקנבס הזה, או לקחת טמפלטים שמוכנים, עם כל היכולות בעצם של אתר, בעצם של כאילו סוג של, בעצם של operating system עבור עסקים קטנים, אבל הנגשנו את זה בעצם עבור הלקוחות. בייס עושה אותו דבר, אבל עבור אפליקציות. הוא בעצם מאפשר לאנשים ללא ידע, הם כמובן צריכים לדעת מה הם רוצים, כן? אבל הוא מאפשר בעצם לאנשים לבנות כל מיני סוגים של אפליקציות. אנחנו אחר כך יכולים לגעת בסוגים השונים, שזה מדהים, זה מטורף כמה דברים עושים עם זה, אבל זה בעצם יצר את אותו דבר, זה בעצם הנגיש את אותם יכולות, שאנחנו בעצם רצינו להפוך את זה להרבה יותר קל, הרבה יותר אינטואיטיבי, הרבה יותר פשוט לאנשים, בייס עשו אותו דבר לאפליקציות. וזה משהו שמאוד מאוד קסם לנו, כשבעצם התחלנו לשחק, וזה בעצם יצא וייב קודינג, והטכנולוגיה בעצם אפשרה לעשות את זה, התחלנו לשחק, ראינו בונה, אחלה מוצר. נפגשנו עם האור. לא רק אתם, כן? לא רק אנחנו. one product, one man, והרבה מאוד נכון, ונפגשנו איתו, והיה קליק. היה קליק לא רק עם אבישי, היה קליק ממש עם כל מי שפגש אותו. עם ניר, איתי, ישבתי איתו, ואני זוכר שעשינו משא ומתן, והבן אדם קסם של בחור. ומאוד מאוד התחברנו, מאוד מאוד אהבנו את הוויז'ן שלו, מאוד מאוד אהבנו את מה שהוא עושה, ותוך 3 שבועות סגרנו עסקה. אז אני חושב שבעצם בייס 44, זה מה שאנחנו עשינו, זה מחזיר אותי ממש שנים אחורה, מה שאנחנו התחלנו לעשות, רק לשוק הרבה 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 יותר גדול, פותח לנו מן הסתם הזדמנויות מאוד משמעותיות, יכולנו לפתח לבד. כמה זמן לוקח, האם זה היה אותו דבר, ומאור כבר יצר אגב, במו ידיו גם התחיל לבנות ברין מאוד מאוד יפה, ואין ספק שהזמן גם מאוד מאוד קריטי ומאוד מאוד משמעותי. זה גם משהו שהשתנה, כאילו, אתה מביא פרודקט מרקט פיט שהוא בול בפוני היום, אז כל הערוץ רכישת לקוח, בוודאי. והוולוסיטי של הברנד הוא שונה לגמרי. שונה לחלוטין, אתה יודע, להזכירך גם, אנחנו לא חברה שעשתה הרבה מאוד M&A's, אנחנו תמיד צמחנו בצורה אורגנית. כל המוצרים שלנו, אנחנו תמיד פיתחנו לבד, עשינו דברים בצורה אורגנית, ואני חושב שפה ראינו, אמרנו, וואלה, אחלה מוצר, בוא נרכוש את זה. זה לא קורה הרבה, אבל שזה קורה, זה בעצם, אתה יודע, זה חייב להצדיק את עצמו. אז אתה יודע, עכשיו אתה שם בעצם את בייס 44, זה מאוד דומה לדמוקרטיזציה של היכולות שאתם עשיתם בוובסייט בילדינג, זה דמוקרטיזציה של יכולות בדברים שהם יותר advanced ברמת ה-use case שלהם. בסוף, אתה יודע, אני מסתכל על השוק, על המיינפלייד, והשוק מאוד מוטרד, או ככלל יש מאוד חשש במה קורה בוובסייט בילדינג, אבל השוק של הוובסייט בילדינג, הוא התפתח על פני 15 או 16 שנה, היו בעבר הרבה הרבה יותר שחקנים, זה כבר... וואו, המון. היו המון שחקנים, חלקם ציבוריים, חלקם נרכשו רק לאחרונה, וחלקם גם פשוט יצאו, כן? והשוק קצת הסתדר מחדש על פני איזשהו מבנה שוק, הוא גם לא שוק מאוד גדול, כלומר, עיקר החדשנות הם יותר בווייב קודינג של האפליקציות, איך שאני תופס אותם. נכון. מה אתה חושב שמפספסים פה בשוק של הוובסייט בילדינג המסורתי? תראה, בוא קודם כל נדבר קצת על השוק, כי השוק לאחרונה הוא, אתה יודע, עברתי הרבה מאוד סייקלים בחיים. ובוויקס. ובוויקס, אתה יודע, לא רק בוויקס. אתה יודע, אני בוגר של שנת 2000 עם המשבר הגדול שעוד הייתי אז באותה תקופה ב-ECI. אז עברתי אי אלו סייקלים של השוק.
השוק מאוד עצבני, אני חושב השוק מאוד עצבני מכיוון שיש טכנולוגיה חדשה, שהיא מטורפת, היא מדהימה אגב. אני חושב שהיא, כל הנושא של ה-AI, אני לא יודע אם להשוות אותו למהפכה התעשייתית, אבל הוא לא רחוק מזה. אני חושב יותר משמעותי. שבמידה מסוימת הוא מאוד משמעותי, נכון? הוא מאפשר לנו לעשות הרבה דברים מדהימים, והשוק מאוד מאוד עצבני, אני גם מבין למה. כי הוא אומר, וואלה, עכשיו ה-AI יחליף לי הרבה מאוד חברות. כן, אבל לא בחינם. כלומר, העלות הרי של לפתח את הפתרונות היא לא חינמית. בכלל לא חינמי. אה, ואתה רואה את זה, זה בא לידי ביטוי בהרבה מאוד חברות, ובמובנים רבים גם ללא שום סיבה. תיקח את סיילספורס, מה זה אומר? מה, AI היום יעשה לי בלחיצת כפתור CRM שמתאים לכל סוגי החברות? היום אנחנו משתמשים בסיילספורס, אנחנו משתמשים במאנדי. זה לא בעצם יכול להחליף את זה. לא בטוחים שכדאי לך. זה גם לא בטוח שכדאי לי. בואו קצת נדבר על וייב קודינג. ועל אתרים ולמה השוק, כי אני חושב שהשוק לא מבין את זה כל כך. אם אתה תלך היום לאדם הממוצע ברחוב ותשאל אותו מה זה וייב קודינג, לא יהיה לו שמץ של מושג מה זה. אגב, הרבה מאוד משקיעים אותו דבר. אז מדברים הרבה על AI, אבל לא מבינים מה וייב קודינג עושה ואיך הוא עובד ואיך המודל עובד. ובואו ניקח לדוגמה. וגם העלות שלו. אתה רואה את העלויות בעצמך, אני חושב. אני חושב שהעלות עוד זה משהו שאפשר להתווכח, כי אני כן חושב שהעלויות ירדו באופן משמעותי, כי אתה יודע, בסופו של דבר גם LLM זה יהפוך להיות קומודיטי. וכבר, אבל הוא עדיין לא שם. הוא יקר, אני חושב שהוא עדיין בעייתי מבחינת מודל עסקי, אבל הוא בהחלט מתחיל להשתפר. בוא נדבר על אתרים, ואתה יודע, אני הייתי עכשיו בכנס של UBS באריזונה, וכשאני יושב משקיעים, אני מסביר להם, רגע, בואו תנסו לקחת היום וייב קוד של Lovable, Base 44, בסדר? אנחנו יודעים, אנחנו מכירים, כי יש לנו בעצם את החברה שהכי צומחת היום בעולם בתחום הזה, ותבנו אתר, ותראו איזה אתר יצא לכם. כדי לבנות אתר, קודם כל, תחשוב, אני בעצם הפרודקט. אני צריך לדעת מה אני רוצה. רוב העסקים היום שבאים, שהם רוצים בעצם אתר, הם לא יודעים מה הם רוצים. היופי אגב בוויקס, שאני שואל מספר שאלות ואני יודע לפנות לך את האתר בצורה מושלמת עבורך, אבל כדי להשתמש... שהוא קוסטומייז על ידי סג'סטיב. שהוא קוסטומייז על ידי סג'סטיב, והוא בדיוק מיועד לך ולצרכים שלך, כי אני היום בתור עסק קטן, יש היום עסק, אני רוצה למכור פיצה, אני רוצה היום להיות סוג של יוגה טריינר, כן? אני לא יודע מה אני צריך, אני לא יודע בעצם איך האתר צריך להיראות, אני לא יודע מה הסוג של הדיזיין, אני לא יודע בעצם איזה סוג של אינטגרציות אני צריך, למי אני אחבר אותו, איך אני עושה סליקה, מי השחקן הכי טוב בתחום, איך אני משווק את האתר שלי, איך אני עושה הרבה מאוד פעולות, ואני צריך להבין את הדברים האלה כדי לגרום בעצם ל-AI לעשות את זה. אם אתה לא תגיד ל-AI, תעשה לי 1, 2, 3, 4, 5, הוא לא יעשה לך, וייב קודינג לא יבנה לך, וייב קודינג יודע מערכת מצוות לבניית אפליקציות, אבל אתה צריך לדעת מה אתה רוצה. הוא לא גם אוברקיל לאתר סטטי, אתה יודע, הרבה לקוחות שלכם זה מסעדה או מורה פילאטיס. הוא לא יודע לבנות את האתרים האלה, אגב, זה מדובר בעשרות ומאות אלפי שורות של קוד, שהיום וייב קודינג לא יודע לעשות. אז אתה לא יכול לבנות בווייב קודינג אתרים בעצם שהחליפו את וויקס, מעבר לזה, כמו שאתה ציינת, עכשיו זה גם מאוד יקר. תחשוב שגם, בוא נניח שבניתי עכשיו אתר, ואני רוצה לעשות לו שינוי הכי פשוט, אני צריך לחזור חזרה, ומה שנקרא לעשות עוד כמה פרומפטים בדרך, כי זה לא דרג אנד דרופ, אני לא יכול ללכת ולהחליף ציור, ולהחליף תמונה, ולהוסיף וידאו, ולעשות את זה בצורה פשוטה, שאני יכול גם לעשות עם וויקס. איפה זה כן יכול להחליף? זה יכול להחליף בעצם אתרים מאוד מאוד פשוטים, בסדר? שיש להם קונטנט, דברים שהם מאוד פשוטים. אגב, יכול במידה מסוימת מחליף את סוג של לנדינג פייג'ס. הוא כן יודע לעשות את זה, אבל אנחנו לא בשוק כזה. אנחנו התחלנו בתחום של אתרים כמובן, היום אנחנו הרבה מעבר לזה. אנחנו נותנים אינטגרציות, אנחנו נותנים יכולות, אנחנו נותנים בעצם אפשרות לנהל את העסק. ולכן זה לא שוק שפוגע בנו, אנחנו מזמן לא שם. אז אני חושב שאת זה השוק מפספס. אם אתה שואל אותי, האם אגב יכול להיות ש-AI יעשה את כל הדברים האלה בעתיד? מאוד יכול להיות, אבל אנחנו לא יושבים. אנחנו לא שלא עושים כלום, כמובן. היכולת האפליקטיבית,
אתה יודע, ככלל בחברות טכנולוגיה, הרבה פעמים אפשר לסגור אותן. אני חושב שחלק מהיתרון שנוצר לוויקס בחמש שנים האחרונות, ואולי פה השאלה, זה שבסוף כבר הייתם מזוהים לצורך העניין עם ובסייט בילדינג. אנשים נכון, היו יודעים ללכת דרך פאנל מסוים, נכון. נקרא לו גוגל, ודרך אגב, אבישי היה מאוד פוקאלי, נכנס לפני 2 או 3 שיחות וידע לגבי גוגל, וזה נכון, מאז הם חזרו לא מעט, אבל היה איזשהו way of course of doing business, שבן אדם מתחיל להתעניין בזה שהוא רוצה לבנות אתר, הולך למקום מסוים, הוא כבר באופן אורגני, הרבה פעמים הגיע אליכם, ואולי עכשיו, אם הערוץ של גוגל יתחלף, אז הערוץ של הוובסייט בילדינג יחזור להיות תחרותי כמו שהוא היה בעבר. תראה, אני חושב כשהגעתי לוויקס, לגוגל המערכת שבונה אתרים, למייקרוסופט, אתה יודע, זה חברות, כן? מלא חברות, web.com, Webs, Endurance, וויבלי. וויבלי, מלא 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 חברות בתחום, ואנחנו, יחד עם זאת, בעצם אנחנו יצרנו ברנד, שהיום רוב האנשים שמחפשים לבנות אתר, הם מגיעים אליו לבד. מגיעים לוויקס. אז אני לא חושש מתחרות, אני לא חושב שגם, אתה יודע, שגוגל בעצם פתאום יפסיקו להרוויח כסף מחיפוש. החיפוש יעשה בצורה שונה. אגב, מה שאנחנו רואים לאחרונה זה גם את ההבנה של אנשים שהם חייבים את וויקס מהמם. בכלל כדי להיות discoverable, מה שנקרא ב-LLMs. כי אם אני עושה היום איזה סוג של חיפוש ב-AI, ואני אומר, אוקיי, אני עכשיו מחפש כיסא כזה וכזה. אין לו את היכולת בעצם להגיע לכל אתר שאפילו נבנה בוורדפרס, בעצם הרבה יותר קל לו בעצם להגיע לפלטפורמות כמו וויקס, שיכולות לדבר, ויש אינטגרציות ויכולות לדבר עם זה בצורה הרבה יותר פשוטה. כמו ה-SEO של פעם. בדיוק, בדיוק, בדיוק זה ה-SEO של פעם. היום אגב יש לוויקס את ה-SEO הכי טוב בעולם. ולא בכדי. מהמם. יש וויזרד שעוזר לך בעצם לעשות את ה-SEO ולעשות את האתר שלך שהוא בעצם יימצא ויקבל טראפיק אורגני הכי הרבה משמעותי, כי בלי טראפיק אורגני אתה לא יכול היום לחיות בתור עסק. ואני חושב שגם עכשיו, אני חושב שאתה כדי בעצם לגלות או להיראות בכלל בנבחי ה-AI, אתה חייב פלטפורמה. אתה לא תוכל לעשות את זה לבד, כמו שאתה לא יודע לבנות סקיוריטי היום לבד, בצורה מאוד טובה, כמו שאתה לא יודע לטפל בפרייבסי לבד ולבנות את זה. אז אני חושב שגם אנשים הבינו את זה, אנשים הבינו שהם צריכים חברות כמו סקוורספייס, כמו וויקס, כמו שופיפיי, בעצם כדי בכלל להיראות ב-AI. אז אני חושב שזה רק יקבל חיזוק, אני חושב שכל הנושא של אם בעבר היה search בבראוזר, אז היום זה יעשה בצורה אחרת, אבל זה גם סוג של search והוא גם צריך אינטגרציות, ואתה יודע מה, ואתה תראה היום שחברות כמו OpenAI ובטח כמו גוגל, שבעצם יש להם כל מיני יחסים עם וויקס, אתה רואה שהטרנזקציה בעצם מתבצעת דרך ה-AI, אבל היא משתמשת בעצם בבקאנד, בעצם בוויקס. ואני חושב שזה החלק הכי משמעותי, אני חושב שדווקא AI יחזק את העובדה שאתה צריך מישהו כמו וויקס בעצם כדי שיבנה לך ויאפשר לך בעצם לבנות את האתר עם האפשרויות הכי טובות, עם האינטגרציות הכי טובות ועם הטכנולוגיה הכי טובה. אז תגיד, הגענו קצת מקודם בבייס 44 וקצת בעלויות, ואני מבין ממך, לא צריך להבין ממך, אני רואה ככל שמחירי ה-GPU באופן טבעי התייעלו, אז ישורשר הלאה, אני אפילו לא מתחיל לנתח את המצב התחרותי בין השחקניות האלה להם עצמן, אבל יש שם לא מעט תחרות, בטח כשאתה עוד בלנדגרב, אבל עדיין זה מאוד יקר. מאוד. זה מאוד יקר. נכון. לא צריך להיות גאון גדול, אלא מספיק דף עט בשביל לעשות reverse engineering לקצב דימום שלכם בבייס 44, בין אם זה בגלל הוצאות תפעול או הוצאות גולמיות, זה לא באמת כל כך משנה. זה בסופו של דבר צריך להיסגר, אבל אתה בתור CFO, אתה יודע, אתה חברה בטרנזישן מסוים, יש רכישה הלכת אליה, אבל הרכישה זה לא הסכום היחידי להוציא על בייס 44, אלא זה גם כנראה התמיכה בהוצאות התפעוליות בשביל להביא את זה לאן שאתם רוצים להביא את זה. איך אתה מגיע לרמת נוחות לגבי זה בתור CFO?
קודם כל, כשטסלה התחילו לייצר את המרחבים שלהם, העלויות היו שונות לחלוטין. זה בעצם יש לך בהתחלה מודלים, הם יותר יקרים, ואחר כך העלויות קטנות, אין מה לעשות. בסופו של דבר, אתה יודע, כשאני מסתכל גם אפילו על עלויות של הוסטינג, מהמם. מה שקרה בשנים האחרונות זה מטורף. זה הפך להיות הרבה הרבה יותר זול, זה הפך להיות קומודיטי. אני חושב שבסופו של דבר גם LLMs הגיעו למקומות האלה. אגב, אנחנו כבר רואים מודלים, אה, חלקם סינים, שהם זולים ב-80-90%. זה לא רע, כן, אם הם לא יהיו קומודיטי, אז זה יתפוס פחות טוב כנראה. נכון, אני חושב שבסופו של דבר אנחנו נראה ירידה מאוד מאוד משמעותית במחירים. אנחנו אה, היום, אתה יודע, עד היום אנחנו ראינו מודלים מסוימים, גם של OpenAI ואנתרופיק, ופתאום, אתה יודע, גוגל יצאו עם ג'מיני 3, מוצר שונה לחלוטין, כן? מוצר מהמם. טוב, מוצר ממש טוב. הם גובים עליו פרמיה קלה. נכון, הם לוקחים עליו פרמיה קלה, אבל אל תשכח שהם מסתכלים על יכולות של מוצר. אתה צריך לראות בכמה פרומפטים אני מסוגל בעצם ליצור אפליקציה. כן. אז ככל שהיכולות בעצם יותר גבוהות, אני יכול בפחות פרומפטים, אמנם כל פרומפט יותר יקר, אבל אני צריך פחות פרומפטים בעצם כדי לבנות אפליקציה. אז אנחנו נראה בעצם ירידה מאוד משמעותית של המחירים באופן טבעי, זה עכשיו יותר יקר. כשאני בתור CFO, גם כשבאתי והסתכלתי בעצם על בייס, הסינרגיה היא עצומה. בואו נשווה דקה את בייס ללאבאבול, מהמם. שזה המתחרה הטבעי העיקרי של בייס 44. מה ש... הוא מתחרה בתפיסת שוק, אבל גם פה החברות לא יושבות בדיוק על אוברלאפ מושלם באודיאנס, אם אני... אני חושב שהוא הכי דומה. הכי דומה? הכי דומה, כן. הוא מאוד, כאילו, אתה יודע, הכי דומה, אתה יודע, אתה יכול לבוא ולהגיד, מבחינת היכולות של המוצר, אולי אתה תראה שבבייס מצליחים לבנות אפליקציות שלמות ועובדות, פחות פרוטוטייפס, אבל אני חושב שאני בא ואני מסתכל על רמת הסינרגיה עצומה. אנחנו יומיים אחרי שקנינו את בייס, מכונת השיווק התחילה לעבוד. בנינו ברנד מוביל בעולם. ה-know-how שיש לנו בחברה הוא עצום, מהמם. אם זה לשיווק, אם זה לנושא של איך אני בונה infrastructure, איך אני עושה security, איך אני לוקח בעצם את המוצר הזה ובונה לו ברנד כל כך חזק ומביא אותו לסקייל עצום. היכולת שלנו שם לעשות את זה היא בשניות, ליטרלי בשניות. מהמם. ואני חושב שזה החוזק הכי גדול בעצם של לקחת את זה. דיברנו מקודם על אודיאנסס ולמי פונים, אנחנו מכירים את השוק הזה, אנחנו יודעים, עשינו את זה. ולכן כשאני מסתכל על ההוצאות בעצם בבייס, יש לי בעצם רק הוצאות משתנות. אין לי שום הוצאות קבועות. אתה יודע, דיברנו על הוצאות תפעוליות. שני סוגים של הוצאות. הסוג הראשון זה בעצם ההוצאות של ה-AI שדיברנו, שאני כן חושב שאנחנו כבר במצב שהרווחיות הגולמית הלקוחות משלמים היא חיובית, מהמם. אבל היא צריכה להיות הרבה יותר חיובית מזה. אבל בלנדגרב, אין ענף טכנולוגי שלא נולד מתוך... בוודאי, בוודאי, זה גם, אין מה לעשות, כי גם הביקוש אליו הוא שונה. ככל שרואים בעצם חברות, רואים שהביקוש הרבה יותר גדול, אז מן הסתם הם גם יביאו להקטנה של עלויות. הדבר השני זה עלויות השיווק. את שתי הסוגים האלה של ההוצאות אני יכול לעצור ברגע אחד. מהמם. ואת כל בעצם, את כל מה שמדובר על האינפרסטרקצ'ר, על הבנייה, יכולת בעצם פייננס, שיווק, אופרציה, כל הדברים האלה אני בעצם משתמש מתוך היכולות של וויקס. הבנתי. אגב, אחת הסיבות שבעצם שמאור מאוד אהב את השידוך הזה, הוא אמר, אוקיי, אני לא יודע לעשות את הדברים האלה לבד, אני אף פעם לא עשיתי את זה, אף פעם לא התמודדתי, אתם כבר עשיתם, אנחנו יכולים לעשות פה ביחד משהו הוא בא עם מדהים. פרודוקט אחרי פרודוקט מרקט פיט לתוך חברה שהיא פלטפורמה, לא שהוא... שהיא פלטפורמה, וכשאני מסתכל היום לדוגמה על לאבאבול, היכולת שלהם ללמוד את מה שאנחנו כבר שכחנו, זה אתה צריך המון כסף להשקיע, מהמם. ואנחנו לא צריכים לעשות את זה. אנחנו נראה גם את כל המהלכים של השיווק שהם מדהימים, שאנחנו הולכים לעשות בבייס, אבל המטרה שלנו זה לבנות ברנד
בדיוק כמו שאנחנו עשינו לוויקס. פרסומת בסופרבול, בקיצור. תראה, יהיו הרבה מאוד דברים שהם, תקרא לזה, דברים שהם ברנדים מאוד משמעותיים שאנחנו נעשה, ואני חושב שהיכולת שלנו לקחת ולבנות, אגב, לא רק שם, איך אני משתמש ביוטיוב? איך אני יוצר קונטנט בצורה מרשימה? איך אני בעצם עושה לו שיווק לקונטנט הזה? ה-addressable market, אבל ברמת ברנדינג, בסופו של יום, הרי שימוש באתר סטטי, זה מתחיל כמעט מכל עצמאי הכי קטן שיש, הוא צריך איזשהו אתר. האפליקציה לא צריך, אתה יודע, כל אחד שיש לו, כל נותן שירותים קטן, לא כל עורך דין צריך וואו, אפליקציה. כל אחד צריך אפליקציה. אתה יודע, עסק צריך אתר אחד, אבל הוא צריך הרבה מאוד אפליקציות. אתה רואה אנשים, ואתה יודע, זה מביא אותי לנושא של השימוש. אתה רואה אנשים שבעצם בנו אפליקציות כדי לנהל את משימות הבית יחד Mhm. עם יחד האישה. עם הילדים, עם האישה, עם הילדים. אתה רואה אנשים שבעצם בנו מערכות שעוזרות להם לנהל את היום-יום בעסקים שלהם, בסדר? אתה רואה היום, אתה רואה גם, לדוגמה, מישהו כמוני, שבנה מערכת שעוזרת לי לנהל את ההשקעות בנית הפרטיות אתה שלי. בבייס 44? אני בניתי בבייס 44, אתה יודע, שהתחלתי לחפש לראות, אז ראיתי מערכות שמאוד מאוד כבדות, אפילו של פמיליז משתמשים היום Mhm. באקסלים, בניתי מערכת בבייס, וואלה. שמתאימה בעצם לצרכים שלי. ואם אתה רוצה למסחר, אתה יכול לבנות מערכת אתה בבייס, יכול, ואז... אתה יכול בהחלט ואיך אתה לעשות את מפיץ? זה, אתה יכול למכור את זה, אתה יכול לתת בעצם את הגישה, ואתה יכול בעצם למכור את השימוש באפליקציה שבנית. אנחנו נראה הרבה כאלה שעושים את זה, אגב, אנחנו נראה הרבה מאוד סטארט-אפים, אני כבר מכיר היום סטארט-אפים, יש לי חבר שבנה בעצם עכשיו סטארט-אפ שנותן שירותים בגרמניה על בייס, כולל CRM וכולל הכל. כלומר, אתה רואה אבל מצד שני, אתה רואה גם חברות ענקיות, Mhm. בסדר? כמו איטורו. איטורו זה דוגמה מעניינת. איטורו בעצם יש לה מוצר מגניב לאללה שנקרא טורי, שבעצם מאפשר לטופ טריידרס שלהם לבנות אפליקציות על בייס כפלטפורמה, שמאפשרת להם בעצם לעשות אינסייטים למסחר הרבה יותר קלים. הם בעצם בנו ובעצם על בייס כל בעצם מערכת מבוססת AI שמאפשרת להם גם נגישות למידע וגם ניתוחים של מידע. וראה זאת, הם אפילו חלקם רוצים למכור את זה בתוך האפ מרקט של איטורו. אתה רואה חברות ענקיות, שבעצם משתמשות היום בבייס כדי לבנות דשבורדים לעובדים שלהם. כמה היום בעצם שאתה מסתכל על חברה כמו וויקס, זרוק מספר בכמה חברות תוכנה אני משתמש, לכל מיני סוגים של, כמובן שיש לי סאבסקריפשן, כן. לכל מיני סוגים של אפליקציות. 80? 400, 400? ואני לא שונה משום חברה אחרת. חברות, אם אנחנו מדברים על דשבורדים, על ניהול מידע, ניהול פרויקטים. אז זה הסיבה אבל שהשוק אולי כל כך שלילי לחברות תוכנה, אמרתי מקודם על CRM, כי אתה מסתכל על ה-400 האלה, אתה צודק. השוק אומר, אוקיי, חברה כמו וויקס, גם יש אחד הטאלנט הזה מראש, בוא נוריד את ה-400 ל-200. אז הנה, אז אתה הזכרת לצורך העניין, ואתה תראה שהשוק הולך ועלה, כאילו מה שנקרא אפסקייל, כי אנחנו נראה בעצם משרדים קטנים, שכן יכולים אולי להשתמש בזה בשביל לבנות סוג של מערכת שעוזרת להם לנהל את היום-יום, אבל וויקס לא יכולה היום להשתמש בווי קודינג כדי בעצם להחליף את מאנדיי או להחליף את סיילספורס. אז יכול להיות שאותן חברות בעצם יהיה איזשהו סוג של אוברלאפינג בלמטה, ועוד פעם זה חוזר בעצם ליכולות של הווייב קודינג ושל ה-AI. אז זה סוג של אוברלאפינג, אבל הוא אוברלאפינג מאוד מאוד קטן, אבל אני גם יצרתי בעצם מצב שאני בעצם אפשרתי היום לאנשים לבנות אפליקציות על כל מיני רעיונות שהם רק חשבו עליהם והם לא הצליחו אף פעם לעשות. ליישם. או ליישם. זה כן מאפשר לי גם לבנות היום ממש סטארט-אפים בעצם על וייב קודינג. אז זה מאפשר היום לעשות הרבה מאוד דברים שלא יכולתי לעשות בעבר, או שזה היה פשוט יקר לעשות, וכמעט בלתי אפשרי, וזה הפך בעצם את כולנו להיות יזמים. אז המחסום הטכני הזה שהוסר בעצם הפך כל בן אדם שיש לו ראש יצירתי או שמזהה בהחלט, שוק. מזהה צורך ללכת ולעשות ולבנות אותו, וזה בעצם מה שבייס בעצם מאפשר.
ולכן אני חושב שאנחנו נראה בעצם הרבה מאוד use cases, ואני רואה use case של אנשים פרטיים, של עסקים קטנים שהם רוצים לבנות כל מיני סוגים של אפליקציות שיאפשרו להם בעצם לקדם את העסק שלהם, או לעשות כל מיני דשבורדים. קח לדוגמה אפילו את אמנון גור. להשתמש בבייס ויצר מחשבונים בעצם לחישוב הפנסיה. עוד מעט אתה תסתכל תראה, וזה אפשר לעשות בצורה ממש ממש פשוטה. הוא לא צריך עכשיו, אתה יודע, מתכנתים כדי שיבנו לו כל מיני מערכות בעצם שיעזרו לו אבל למכור פנסיה. כמות המתכנתים או אנשי מחקר ופיתוח ככלל, אבל בוא נדבר רגע על וויקס, היא לא יורדת. כלומר, אתה יודע, לא. יחסית לחברה ששמתם בפורפרונט שלכם את ה-AI, רכשתם חברת AI, אתם מאוד מאוד ווקאליים, וכנראה בצדק לגבי האמוץ שלכם. אתה לא מוריד עובדים. אבל זה גם לא הגדלתי את העובדים. אני אוקיי. חושב בעצם שאנחנו מדברים בעצם על היכולות של היום של פיתוח מוצר, בסדר? אז אין ספק שהיום זה נעשה בצורה הרבה יותר פשוטה. אתה לא רואה אנשים שכותבים שורות קוד. שורה, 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 כמו שהיה פעם. אני אומנם לא מתכנת. בכלל, אף פעם לא? לא, אף פעם לא. אתה ב-heavy tech industry. כן, נכון. הבן שלי, אגב, יצא כזה, אבל אני לא. אני חושב, אבל, אתה יודע, שאני רואה טרנדים, אני יודע לזהות טרנדים בשוק. אבל אני רואה היום בעצם את הפיתוח. הפיתוח מאפשר בעצם, יכול לעשות בצורה הרבה יותר פשוטה, להעביר רעיון למוצר. אז נכון, אנחנו לא הקטנו את צוות הפיתוח, אנחנו גם לא הגדלנו אותו, אבל מה שכן הגדלנו, דיברנו על מהירות, על velocity, אנחנו יודעים ומסוגלים לפתח הרבה יותר, כי אתה יודע, יש פה כרגע הזדמנות, ויש מהמם. בעצם שתי אפשרויות לתקוף את ההזדמנות הזאת. אז נכון, הייתי יכול בעצם ליישם את ה-AI, ויישמנו אותו היום בכל מחלקה בחברה. כל מחלקה היום בחברה משתמשת ביכולות של AI, עם הרבה מאוד מערכות אחרות, בעצם גם חלקם וייב קודינג כדי לכתוב קוד. והיה בעצם שתי אפשרויות, או שאני בעצם מנצל את זה כדי להוריד כוח אדם, או שאני מנצל את זה כדי לייצר גדילה. מהמם. אני יכול להשתמש היום באותו כוח אדם ויכול לעשות יותר. אגב, אנחנו בהתחלה זה לא היה ככה, אתה רואה בהתחלה גם אנשי פיתוח היו עובדים, אנשי פיתוח מאוד מאוד יקרים, עבדו בעצם על בניית בעצם מודלים ולמידת מודלים. כי בעצם כדי ללכת ולבנות משהו, אתה צריך קודם כל ללמד את המודל לעשות אותו. אבל אני חושב שבעצם יש לנו כרגע שינוי טכנולוגי מאוד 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 משמעותי, שאנחנו יכולים לנצל אותו, ולבנות דברים שהם מאוד מאוד משמעותיים. כי אם אנחנו לא נעשה את זה, אז אנחנו, ואתה יודע, דיברנו מקודם על נושא של טכנולוגיה ואיפה וויקס, אנחנו צריכים להיות במצב שאנחנו מובילים מהמם. את היכולות הטכנולוגיות בעולם. מה האתגר, הזכרת מקודם את להב ובל, אתם צריכים לעשות את המעבר הזה בתור חברה ציבורית, קצת רואים לכם מהמם. באופן מצחיק, ואתה יודע, יושבות שם חברות פרטיות, עם investor base אחר, עם KPIs אחרים, ואחר צריך להתחיל להתמודד עם הדבר הזה. מה האתגרים שזה שם לחברה ציבורית? אתה יודע, הרבה אומרים לי, רגע, את מה שאתם עושים עכשיו, לא עדיף שתהיו חברה פרטית? אז ברור שהרבה יותר קל לי לעשות לך, את זה אם אני חברה פרטית, כי אז אני מבין שאני צריך כרגע להשקיע, ובעתיד הקרוב מאוד בעצם אנחנו נראה מצב ששולי הרווח שלנו קצת קטנים, מהמם. אגב, לא בצורה משמעותית. כי אני לא מכיר שום עסק בעולם שכדי לייצר כסף, אני לא צריך להשקיע. אין כזה דבר. אם יש, אז אני אשמח לגלות. וגם פה אותו דבר. וברור שהרבה יותר קל לי לעשות את זה בתוך חברה פרטית, כי השוק לא אוהב לראות לצורך העניין חברה ציבורית, שהורגלה בעצם, או שהרגילה את השוק לשולי רווח מסוימים, פתאום נקטון בשולי הרווח בגלל שהיא צריכה להשקיע. הוא גם לא יודע עדיין אף אחד לא יודע מה ה-LTV, אבל זה תמיד ככה אבל בטכנולוגיה. זה תמיד ככה, ואני חושב שקודם כל המחויבות שלנו, זה לייצר ערך לבעלי המניות שלנו. המחויבות שלנו בעצם כהנהלה של חברה, זה לא לחשוב על הטווח הקצר. ואני ראיתי הרבה מאוד חברות, וראיתי הרבה מאוד הנהלות, שבאות לעשות אופטימיזציה לטווח הקצר, טעות איומה. אני חושב שהנהלה צריכה לעשות אופטימיזציה
ולבנות את הטווח הארוך ולחשוב על הטווח הארוך, ובסופו של דבר אני חושב שהשוק יגיב, ואנחנו ראינו את זה קרה שגם נכנסנו, רק להזכיר לך, אתה מכיר את זה טוב, לעולם הפרטנרס, והיינו צריכים להשקיע, והמניה הגיבה לא טוב. וגם 3 שנים, אני חושב, כמעט לקח נכון, עד שזה חדר. לקח, ואז פתאום יצרנו בעצם עסק שהיום הוא יותר משליש מהרבניו שלנו. מאוד משמעותי, אנחנו רואים היום agencies שבונים ומשתמשים בוויקס, וזה לא היה מובן מאליו. אבל המטרה שלנו זה לייצר צמיחה, ואני חושב שבמקרה הזה מדובר פה במשהו שהמרג'ינים שלו לא יהיו שונים מחברת סופטוור. ואני חושב שהמרג'ינים שלו בסופו של דבר יהיו גבוהים, אבל זה כן אצלנו פה הזדמנות להיכנס לתם שהוא ענק, הוא פשוט ענק. תראה, אפשר להסתכל על זה גם אחרת, שזה נראה לי לא הרבה מסתכלים. בסופו של יום אתה עושה את זה אם יש לך revenue base של $2 מיליארד, וכנראה גם רווח תפעולי של $600-700 מיליון, תלוי אם אתה מנסה לנרמל אותו. ה-equity dependency בתור חברה פרטית הוא חרב פפיות. כאילו, נכון. זה יכול ללכת לשני הכיוונים, ואם יהיה פה funding gap בשלב מסוים שהשוק יכול להיעצר, אז נכון, אתה עם אבל revenue קיים. אז תראה, בגלל זה היום אתה תראה כמו חברות כמו לאבאבול עם שווים הזויים של $6 מיליארד. למה אתה חושב שזה הזוי? סתם מעניין אותי, כאילו, מבלי להיכנס אליהם, אבל בסופו של יום אתה מסתכל על ה-use case פה, ואתה מסתכל על ה-addressable market של כמה כסף הולך על פיתוח תוכנה ברמת ה-salaries, כי אם אתה מהפכה תעשייתית, אז גם הם וגם אתה אומר, תשמע, אני הולך לייעל את ההוצאה הזאת של כמעט $1 טריליון בשנה כן, אבל שווי שגדל לך מ-2 מיליארד ל-6 מיליארד בתקופה של חצי שנה. בוא, אתה יודע, בסופו של דבר מדובר בטכנולוגיה חדשה. מהמם. אנחנו כמעט בטוחים שהיא תהיה סופר מוצלחת, אבל אנחנו לא בטוחים ב-100%. אף אחד לא יכול להיות בטוח ב-100%. אני חושב שיש פה טכנולוגיה מאוד אתה חדשה, מגדר מאוד עצמך מעניינת. קצת. אתה יודע מה, זה גם בסדר. זה לא רע, אני רק זה גם שם את בסדר, זה. אתה יודע מה, יכול בעצם פה שתי אפשרויות. אם אתה יודע, ואני, אתה יודע, הייתי גם, עוד פעם, הייתי באריזונה ודיברתי על אנשים, אמרתי, אוקיי, worst case, שרפתי $200-300 מיליון, לא כסף קטן, לא. אבל הוא כלום עבור וויקס. ואני חושב שזה סיכון שכן אנחנו צריכים לקחת, כי לפעמים יש השקעות שאתה עושה מצליחות, ויש השקעות שהן לא מצליחות. אנחנו מאוד משוכנעים שבעצם ההשקעה הזאת תצליח. ובוא נניח שתצליח יתר על המידה, ובעצם שוק הווייב קודינג יכול להחליף, אז וואלה, יש לנו את אחת החברות המובילות בעולם. ולכן כן, זה סוג של גידור, וזה בסדר, אני חושב שחברת טכנולוגיה חייבת לגדר את עצמה. וזה חלק מניהול הסיכונים שלנו, אנחנו הרי בסופו של דבר מנהלים סיכונים ברמה היומיומית, וזה גם חלק מהעניין. תגיד, אם אתה מסתכל רגע שנה, שנתיים קדימה, דיברת על זה שאתם מכווינים כרגע את הרוב ל-innovation leap. אוקיי? כלומר, אתה אומר, תשמע, זה שחרר לי המון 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 יכולות פיתוח הכלים האלה, וכרגע אנחנו משתמשים בזה בשביל להאיץ. מתי אתה חושב שזה חברות יותר יסתכלו פנימה? יסתכלו רחב ויגידו, תשמע, אני יכול להחליף חלק מה-400 נותני תוכנה שלך. נניח שחלק אפשר להחליף, כן? חלק כבר אפשר להחליף. חלק כבר אפשר להחליף, גם פעולות שנעשות על ידי עובדים בצורה מסוימת. בוודאי, אנחנו נראה הרבה מאוד אוטומציה, גם אפילו בתחומים הכי אפורים, כמו התחום שאני אמון עליו, שזה תחום הכספים. אנחנו נראה הרבה מאוד אוטומציה מבוססת AI, כבר אנחנו רואים הרבה מאוד כלים שמאפשרים, אפילו בעולם הרכש, בעולם של ה-FP&A, בעולם של שכר, אנחנו נראה הרבה מאוד מאוד כלים, אתה יודע, הרבה מאוד כלים שמייעלים את העבודה. אתה יודע, אחד המשימות שאני נתתי לעובדים שלי, ואגב, עשינו ככה בכוח החברה, אני רוצה לדעת איזה פעולות היום אני יכול להחליף באמצעות התייעלות שמבוססת טכנולוגיה, בעיקר AI. זה השיח. זה השיח, בוודאי. אני חושב שהיום אנחנו יכולים להיות הרבה יותר יעילים. מצד שני, אנחנו ראינו גם ש-AI מוביל גם להרבה מאוד דברים, כמו, אתה יודע, אתה זוכר את הוידאו של ה-CFO, שבה אמר לעובדים שלו, תשמעו, אנחנו קנינו חברה, תעבירו כך וכך מיליוני דולרים, ובעצם ה-AI יצר וידאו שלו בדמותו ובלשונו. אבל כן, ה-AI בעצם מאפשר לנו היום לעשות תהליכים שהרבה יותר יעילים, אגב, הרבה יותר בטוחים. כי ככל שיש לי פחות מעורבות אנושית, אפילו בתהליכים היומיומיים, מבחינתי זה פחות סיכון של פרוד, לדוגמה.
אבל כן, ה-AI מאפשר לעשות הרבה יותר דברים הרבה יותר יעילים, בצורה הרבה יותר מהירה, בצורה הרבה יותר טובה. ה-AI יאפשר להיות בעצם לאותן חברות, להיות חברות הרבה יותר טובות. ליאור, תודה רבה על הזמן. בכיף, אני שמחתי. נהניתי מאוד, באת גם בסערה שיש בחוץ וגם קצת זה קטן, אני חזרתי ממינוס 6 עכשיו בניו יורק. -6 היה, כן. וואו. זה, אז זה כן, באמת קר. זה באמת קר. בישראל פחות רגילים לגשם, אבל בכל זאת אני מעריך את זה, והיה לי כיף, היה לי כיף גם להתעדכן. אני גם אחתוך את החלק הזה, אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב, כאילו, מהמם, להסתכל, הגידור הזה והידיעה, שכאילו, אני מאוד מסתכל על זה ככה, אני כל הזמן אומר, תשמעו חבר'ה, הם לא מטומטמים, כן? מהמם, יודעים שיש להם 600-700 מיליון דולר אופרייטינג פרופיט, מהמם. יכול מאוד להיות שלאבל, אתה יודע, מתישהו האפ-ראונדים האלה הרי נגמרים, הרי מה קורה? אתה מביא אפ-ראונד ואז אתה כן. דוחף, ואז אתה מביא מהמם, אפ-ראונד ואז אתה דוחף, ואז אתה בא לעשות אפ-ראונד, כמו מהמם. שקרה ל-OpenAI, נכון, אז אתה לא יכול לדחוף, ואז מה אתה כן, עושה? נכון. רייזינג פרייסס, מוריד קאק בדרך כלל, והשוק מסדר את עצמו. ברור, ברור, אנחנו, ויש זה, יתרון שאתה בא עם 600 מיליון דולר head start כל שנה, יש, להיות ה-last man standing. יש כן? יתרון גדול, במיוחד שיש לך גם כמות ורמה כזאת של סינרגיה. אתה יודע, יש הרבה מאוד שאלות גם לגבי, קח לדוגמת OpenAI. הם נתקלו בזה, הם נתקלו בשאלה. גוגל גררו אותם להתקל בשאלה. וגוגל גררו אותם להתקל בשאלה, וזו שאלה שכרגע הרבה מאוד אנשים כן, חוששים לראות, בצדק. אבל זה לאו בצדק, דווקא רע. זה בכלל לא רע. זה לאו דווקא רע. אני חושב בכלל שאם לא רע. יצטרכו להרים פה את המוניטיזציה הרחב יותר, בכלל לא רע. זה לא רע ששברו אותם המונופול של NVIDIA. ברור, השוק מסתכל על זה כאוי, NVIDIA. חבר'ה, ברור. יש על 75% מרג'ין, תפזר, שיהיה פה כמה שחקני GPU נכון, והכל ירד. נכון, בהחלט, אה, בהחלט. דעתי לפחות, כן. אני מאוד אופטימי אישית. מהמם. אני גם מאוד אופטימי. אני מאוד מאוד אני אופטימי. גם מאוד מאוד אופטימי, והרמה של ה-innovation שאני רואה היום בחברה היא פשוט וואו, מטורפת. מטורפת איזה דברים אנחנו מוציאים והולכים להוציא, שהם, אתה יודע, משנים לעסקים את החיים. אני זוכר שהוצאתם את ה-ADI ל-2017, אבל פתאום היה לך אפליפט איפשהו בסוף ה-18 או 19 נכון, בקונברז'ן. כי זה לוקח זמן. זה לוקח זמן. לוקח זמן. היום הכל כך הרבה יותר מהיר. אתה יודע, כן. היום כאילו, נכון. אתה עושה שיפור קטן, הקונברז'ן שלך עולה. נכון, אבל אל תשכח, גם אם הקונברז'ן שלי מכפיל את עצמו, הוא עדיין באותה שנה משפיע לי רק על רק 10%, על האחד חלקי, אתה יודע שזה כלום. השנה אחרי זה כבר היה הרבה יותר משמעותי. חלק מהיופי של, אתה יודע, בחברת סאס, לוקח זמן להזיז, אבל היא מאוד מאוד יציבה. כן, כן. זה היתרון. מהמם, אגב, אחלה. אם אתה יושב עם משקיעים, אני הייתי מאוד מבליט את זה אישית. כן, היתרון שלך שהפנדינג הוא non-issue. זה דווקא בדיוק. משחק על איפה ש-OpenAI. נכון, ככה גוגל ניצחו. נכון. פשוט כאילו אמרו, טוב, תשמע, אתה מתישהו, אתה צריך להמשיך להביא פה גיוסים של כן, 30 מיליארד הם דולר. היו- לי יש את הקאש פלואו. יש את הקשר, הם היו יכולים... בדיוק. אני חושב שעוד בסופו של דבר אנחנו ראינו את זה גם, אתה יודע, לקח להם קצת זמן, נכון, אבל הם הגיבו. אבל הם הגיבו, ואתה רואה היום את ג'מיני 3, הוא וואו, הוא מעולה, כן. הוא וואו. ו-OpenAI היום מדשדשים מאחור. כן, אתה רואה את זה במספרים? אתה רואה את זה? בוודאי, היום, אתה יודע, תראה, עברו, אתה יודע, התחומים שלנו, אנחנו משתמשים פחות ב-OpenAI. ב-API'ים, אתה משתמש יותר באנתרופיק, אני מניח. כן, אבל זה בעיקר באנתרופיק וגוגל. כן. האנתרופיק הלכו מאוד מאוד חזק על השוק של ה-API. OpenAI, בגלל שהם הלכו מאוד, בסוף זה בא מהקונסומר. הרבה מאוד חברות, אני רואה אצלנו לצורך, אני לא לקחנו איזושהי עמדה, בוא נטמיע את זה או את זה, זה בא מהחבר'ה שלי למטה, אמרו לי, תשמע, אני עובד עם זה. אתה יודע, כשהם באו לבקש את הריבייטים. כן. אגב, אתה רואה גם היום אנשים פרטיים, היום משתמשים הרבה יותר בג'מיני מאשר ב-Chat GPT. זה עוד לא חוויתי, זה יהיה המבחן לדעתי. אני התחלתי כבר לראות את המעבר בעיקר בקרב צעירים. בעיקר בקרב צעיר, יכול כן. להיות. יכול להיות שהפאנל החדש שעכשיו קוצרים כן, הוא... אתה יודע, זה לוקח זמן. כי הם גם, עוד היה זמן, עוד שנה מהיום כבר ה-force of habit שלך, וכבר הוא לומד אותך, אז אתה נכון, כאילו... זה הולך נכון. ונעשה קשה יותר, אבל נכון. הם הכו בזמן. נכון, אין ספק. הם הכו בזמן. טוב, יהיה מעניין. יהיה מאוד מעניין.